אחרי זה אני מהר, אבל לא כל כך טוב, אז תחזרי. מי זה מריץ אותי? אינה? טוב. בסוף תריצי אותי, כן? תהיה לי קצת. יפו עתיקה זה השטח הגדול, המבנים שאתם רואים שם, הבניינים שמסומנים, לא היו קיימים, זה הכל היה חורבות. למעשה השטח הגדול היה בשנות ה-50, בראשית שנות ה-60, ממש הקסבה של תל אביב, מורות של סמים וזנות ופשע. מי שעשה את רוב ההריסה פה זה הבריטים, שבכדי להעביר את השריונות שלהם לפני 48, הרסו חלק גדול מהעיר העתיקה ומהקסבה הזו. אם הבטחתי קצת סיפורים, אנקדוטות, אז דן ברלי, שהזכרתי אותו, מנהל החברה, מנהל נאור, חבר נאור, קליינט נאור, היה צריך לעשות הסכמים עם מי שעוד היו הדיירים או המשתמשים במבנים ביפו העתיקה, וביום שהוא היה צריך לחתום איזשהו הסכם פינוי עם הרועי הזונות הראשי של העיר העתיקה הזו, דווקא הרועי הזונות הזה היה בכלא ביפו, ודן ברלי היה צריך לחתום ערבות בשביל להוציא אותו, בשביל לחתום איתו את ההסכם על הפינוי, בשביל לקדם את התכנון של יפו העתיקה. הלאה. קצת תמונות של לפני ואחרי. מצד ימין זה הבניין הראשון, מין פיילוט שעשינו ביפו העתיקה, של מה, איך אנחנו רואים את הפיתוח או את השימור או את הקידום של יפו העתיקה. בניין שהכניסו בו, הכנסנו בו פסאז'ים וחנויות ומסעדות בקומה השנייה, ובעיקר את החזית הזו שהייתה איזושהי שארית של כל מיני הריסות שניקינו אותם, והדימוי שהיה לנו של המקומיות של איי יוון, סיידנו את כל הקיר הזה בלבן, וכשזה עמד כולו לבן התפלצנו, כי זה היה לא נכון ברמות. פתאום גילינו את הדבר הזה שבעצם יפו עתיקה היא לא איי יוון, היא משהו אחר, ואז קצת התעכבנו, חקרנו, בדקנו, והתברר שישנו הטיח היפואי, גם הפוגות שעשו בצבע הזה, שזה טיח שהוא מורה והאגרגט שלו זה שברי חרס, בעיקר שברי רעפים, שברי לבנים וכדומה, ועשינו איזשהו רצפט, ואמרתי כבר שהיה לנו קליינט נאור, הוא הסכים מחדש לטייח את הבניין בטיח היפואי, שבהמשך היה בעצם כל מה שעשו ביפו עתיקה, מה שלא היה אבן, עשו בטיח הזה. מה שעשינו ביפו עתיקה בעצם זה היה שימור. המילה שימור הייתה בלתי מודעת לנו לחלוטין. לא היה קיים דבר כזה. אנחנו ידענו שיפוץ, שרזור וכולי וכולי. השימור שהיום זה המילה, הצעקה האחרונה, לא היה קיים. אז אנחנו עשינו שימור מבלי לדעת, אבל עשינו אותו מאוד מאוד חופשי, ואני חושב שגם עם המון המון הומור. כי אם למשל אתם מכירים את המדרגות שעולות כאן מצד שמאל למעלה, המדרגות שעולות ליפו העתיקה, זה מדרגות מזוגזגות ברוחבים שונים, במידות שונות, גבהים שונים, משהו בלתי חוקי בעליל לפי החוקים של היום, ואני משער שעשינו אותו באיזשהו לילה של שתייה יתרה. תמשיך. 1965, שכונת אלי כהן בכפר סבא, זה כבר היה ממש משהו, כבר לא 30 דירות, זה כבר הייתה שכונה של 200 דירות שיזם פרטי עשה עבור משרד השיכון, שיכון עולים חדשים ושיכון של חיסכון לדירה, נדמה לי, נקרא כמה תוכניות של משרד השיכון באותה תקופה, ויש פה את הכל. אתם רואים כאן את שוב את התפיסה שלנו לגבי המקומיות, ים תיכוניות. הלאה. ויש בו כמובן את הבינוי, יש רחוב אחד שמסתעף מהרחוב הראשי, רחוב ויצמן של כפר סבא, יש שער